יום אנחנו משחקים ברובלוקס. אני משחק, אני לא אוהב סטיל. אני לא אוהב סטיל. פרשתי מסטיל. גנבו לי הכל, גנבו לי הכל. ובסוף פרשתי. מה נשחק? לא נמצא. אתם רוצים לראות את החלק הכי טוב למדתי את עצמי עכשיו? תסתכלו מה למדתי את עצמי עכשיו. עכשיו בדיוק, תסתכלו איך הצלחתי לעשות את זה. אני אתן לכם מדריך אם יהיה לסרטון הזה שעשיתי עכשיו, שתיתי פה, אתן מדריך אם להגיע ל100 לייקים. איך לקפוץ עם הפצצה, סבבה? ראשית לא הצלחתי, שנייה. כדור, פה. כדור גם. או כדור יד, או כדור אף, נראה לי כן לא טוב. לא נראה לי יודע, כי אני לא הייתי בשום חוגים, אני לא אוהב חוגים. לא. טוב, יאללה, מתחילים, אני אראה לכם איך עושים גם. אני הבטחתי להראות אבל אתם לא יכולים לראות את ההצבעות איך אני עושה, אתם יכולים לראות מהטלפון. יופי, הצלחתי. תודה. גלידה עכשיו. אתם רוצים לראות איך אני משפיל באמת? אני טוב בלהשפיל. יאללה, אני הכי טוב בלהשפיל. אוקיי. או, וואו. פשוט מתאמן, יש לי פיפי דחוף. שנייה בה. צ'אט שערו פה רגע, אני הולך פצצה. תסתכלו אחד אחרון, כי אני רוצה לתת לכם צ'אט. לא. קונצ'ט. בסדר? אני דקה באתי, כן? דקה הייתי בשירותים. מה השיר הזה? שומע. אני מלא, לא תלם. לא. אוקיי, צ'אט. לא, מה? זה סתם בלני. חשבתי שזהו. אני לא רואה טוב בסקינים, אני לא מבין. אני לא אוהב את המפה הזאת, זה כמו... טוב, אני הולך לעשות פצצה, משלם לי. שליטה במקודת שלו, זה מה שהיה. תתו אותך, אפס, כמוך חוזר אליך. אם שלה מצטלל אותי, זה חוזר אליו. לא. איזה טוב זה, נכון? נקפץ עם העננו.
מה? לא זרקתי סתם פצצה. חמודה. אני אוכל בינתיים גלידה. אני בינתיים רוקד. אני לא רוצה לעשות סקינים. אתה יודע שזה צ'יטים, זה לא אמיתי. זה כאילו כמו מודל, כאילו. לך ממני. מה אתה אומר ימים? זה הכי טוב בלהשפיל, אוף ממני. בואי את. מישהו מתקרב לאמת. אמא, ראיתי שם, מישהו הרג. ראיתי. Let's go. אל תשאלו בין כמה אני. רק בין 9:30. זהו. לא, איזה גרוע הייתי. איזה זוג מושלם. אתם מושלמים, וואו, אתם מושלמים, אבל יותר גרוע. מה הם רוקדים, כן? יש שריף. די, זה הורס לי. טוב. לכו, מלא. די, לכו. יו, אני הייתי שריף. נשארתי הרגע. תגילה אתה. שמעתי שם משהו. אמא, לא להפחיד אותי. אני הכי טוב במרדר. לא, מה זה? מה? אני בוכה. טוב, אני סוגרת את הסרטון כי זה מעצבן אותי.